שני הנושאים הבאים שאני רוצה לגעת בהם במודול אינטרנט הם דאטאבייס ו-API. דאטאבייס, או בעברית מאגר נתונים, הוא קובץ מחשב גדול בו אפשר לאחסן ולמצוא מידע דיגיטלי. דמיינו שיש לכם מחברת עם המון דפים, ובכל דף אתם כותבים מידע על משהו. לדוגמה, המשימות העיצוביות שלכם להיום, או רשימה של הפונטים האהובים עליכם. דאטאבייס הוא כמו הגרסה הדיגיטלית של המון מחברות כאלה. אפשר לאחסן את המידע הזה במחשב ולמצוא אותו בקלות, אפשר גם לעדכן ולמחוק כל מידע קיים. ספרייה תשתמש בדאטאבייס על מנת לעקוב אחרי כל הספרים שברשותה ומי לקח איזה ספר. וחנות תשתמש בדאטאבייס על מנת לעקוב אחרי המוצרים הנמכרים וכמה נשארו במלאי. יש שיטות שונות לאחסן ולסדר מידע, ולכן יש גם סוגים שונים של דאטאבייס. אנחנו נתמקד בשניים הנפוצים, דאטאבייס יחסי או relational database, ודאטאבייס לא יחסי או non-relational database. ניתן לדמיין את הדאטאבייס היחסי כארון מסמכים גדול, כאשר כל מגירה היא טבלה בדאטאבייס. וכל דף במגירה הוא כמו פיסת מידע בטבלה. כל טבלה היא גיליון אלקטרוני, דומה לטבלת אקסל, מכילה עמודות ושורות, כאשר כל עמודה היא קטגוריה, וכל שורה היא רשומה. לדוגמה, בדאטאבייס של אפליקציית משימות, יכולה להיות לנו טבלת משימות, שבה נמצא עמודות כמו מי הזין את המשימה, למי היא מיועדת, מה הדדליין, ומה תוכן המשימה. כל רשומה תהיה שורה נפרדת המייצגת משימה עצמאית. אבל באפליקציה מסוג כזה יהיו לנו עוד טבלאות בדאטאבייס, כמו לדוגמה טבלת משתמשים, שתכיל עמודות כמו שם המשתמש, מתי הצטרף לאפליקציה ומתי היה מחובר. כל שורה תייצג משתמש אחר. החלק היחסי בדאטאבייס יחסי אומר שאפשר לקשר פיסות מידע בין הטבלאות. לדוגמה, אם יש לנו טבלת משתמשים וטבלת משימות, נוכל להשתמש במידע משותף כמו שם המשתמש כדי לקשר בין שתי הטבלאות. כך שבכל הטבלאות בדאטאבייס לא יהיה בלבול ושם המשתמש יישאר ייחודי. העמודה המקורית נקראת primary key, והעמודה המקושרת שמציגה את אותו מידע נקראת foreign key. עמודת primary key יכולה להיות קשורה ליותר מטבלה אחת, כמו בדוגמה הזו, לא רק לטבלת משימות אלא גם לטבלת פרויקטים. בעולמות הדאטאבייס זה נקרא יחס של אחד לרבים. אז בדאטאבייס יחסי אפשר לחבר בקלות מידע שאוחסן בין טבלאות שונות, על ידי שימוש במידע משותף, כמו שם או תעודת זהות או מפתח ייחודי. וזו הסיבה למה הוא נקרא דאטאבייס יחסי. השפה הנפוצה המשמשת לפעולות בדאטאבייס יחסי היא SQL, ראשי תיבות של Structured Query Language. זוהי שפת תכנות שתוכננה ספציפית עבור דאטאבייס מסוג זה, ויודעת לנהל ולשלוף מידע. בעזרת SQL אפשר להכניס, לעדכן, למחוק, לחפש וכמובן למצוא ולשלוף מידע. כך לדוגמה נראית פקודת SQL שאומרת, תביא לי את כל הרשומות הנמצאות בעמודה users, בטבלה tasks, המכילות את המילה open, בעמודה status. יש לכם ניחוש מה נקבל? התוצר שהתקבל הוא טבלה המכילה את כל המשתמשים שיועדו להם משימות והם בסטטוס פתוח. עכשיו אפשר לקחת את המידע הזה ולהשתמש בו לצרכים שלנו. לדוגמה, להריץ קוד שיודע לקחת את המידע הזה ולהציג אותו באפליקציה שלנו בצורה יפה ומסודרת. סוג הדאטאבייס השני עליו נדבר הוא דאטאבייס לא יחסי. ניתן לדמיין אותו כקופסה שבה אנחנו שומרים כל מיני דברים
שלא בהכרח מסודרים לפי קטגוריות. הדרך שבה אנחנו מאחסנים ומארגנים את הדברים שלנו בקופסה היא שונה מדאטאבייס יחסי. במקום להשתמש בטבלאות ועמודות כמו בארון מסמכים, אנחנו נשתמש במודלים אחרים כמו צמדי מפתח ערך או השם המוכר יותר Key Value. לדוגמה, אם הייתה לנו קופסה שמכילה את כל המידע על המשימות של הצוות, היה יכול להיות לנו מסמך לכל חבר צוות המכיל את כל המידע עליו, כולל את כל המשימות שלו. במקום שיהיו לנו עמודות נפרדות בטבלה, כמו בדאטאבייס יחסי, המידע כולו נמצא על אותו דף, מסודר בעזרת Key Value. דאטאבייס לא יחסי נקרא כך כי הוא לא מסתמך על היחסים בין פיסות מידע שונות, כמו בדאטאבייס יחסי. במקום זאת, הוא יכול להיות גמיש יותר ולהתמודד עם סוגים שונים של מידע. השפה הנפוצה המשמשת לפעולות בדאטאבייס לא יחסי היא MQL, ראשי תיבות של MongoDB Query Language. זוהי שפת תכנות שתוכננה ספציפית עבור דאטאבייס לא יחסי שנקרא MongoDB. בעזרת MQL אפשר להכניס, להתקן, למחוק, לחפש וכמובן למצוא ולשלוף מידע, בדיוק כמו ב-SQL. וכך לדוגמה נראית פקודת MQL שאומרת, בקולקציה שנקראת Tasks, תמצא לי את כל המסמכים המכילים את המילה Open בשדה סטטוס, אבל תציג אך ורק את User. התשובה שנקבל היא כל המסמכים בקולקציה Tasks המכילים את המילה Open בשדה סטטוס, אבל שכוללים אך ורק את השדה User. עכשיו אפשר לקחת את המידע הזה ולהשתמש בו לצרכים שלנו, בדיוק כמו שעשינו ב-SQL, להריץ קוד שיודע לקחת את המידע הזה ולהציג אותו באפליקציה שלנו בצורה יפה ומסודרת. אז מתי כדאי להשתמש בדאטאבייס יחסי ומתי כדאי בדאטאבייס לא יחסי ולאיזה שימושים? נרצה להשתמש בדאטאבייס יחסי כשצריך לאחסן נתונים מובנים בטבלאות עם קשרים מוגדרים היטב ביניהם. לדוגמה, חנות אונליין שצריכה להחזיק מידע של לקוחות, מוצרים והזמנות, כאשר כל טבלה מייצגת סוג מידע שונה והקשר ביניהם מוגדר היטב. כך לדוגמה עמודת שם משתמש תקושר מטבלת לקוחות לטבלת הזמנות, ועמודת שם המוצר תקושר מטבלת מוצרים לטבלת הזמנות. לעומת זאת נרצה להשתמש בדאטאבייס לא יחסי כשצריך לאחסן נתונים לא מובנים שאינם מתאימים בצורה מסודרת לטבלאות ושורות. לדוגמה, אם בונים רשת חברתית, אפשר להשתמש בדאטאבייס לא יחסי לאחסן תוכן שמוזן מהמשתמש, כמו תמונות, וידאו, תגובות, כשכל פיסת מידע יכולה להתאחסן בפורמט של מסמך גמיש. דאטאבייס יחסי יכול להבטיח דיוק ועקביות של המידע בגלל השימוש בסכמה מובנית ומסודרת. מצד שני, יש קושי בגדילה מהירה לשרתים נוספים. לעומת זאת, דאטאבייס לא יחסי מאפשר פיתוח וגדילה מהירה. אך מצד שני, זו טכנולוגיה עדיין צעירה ולכן סובלת מחוסר במקורות אמינים וסטנדרטיזציה. הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא API, ראשי תיבות של Application Programming Interfaces. בהגדרה API הוא סט של כלים המאפשרים לתוכנות שונות להעביר מידע אחת עם השנייה. במילים פשוטות, דמיינו שאתם במסעדה ואתם מזמינים אוכל בעזרת המלצר. המלצר אז פונה למטבח עם הבקשה שלכם. המטבח מכין את האוכל לפי בקשתכם, וכשהאוכל מוכן המלצר מגיש לכם אותו. באופן דומה, API משמש כמתווך בין האפליקציה שלכם לבין אפליקציה אחרת, שיכולה להיות דאטאבייס או שירות כזה או אחר.
משתמשים ב-API על מנת לאפשר לתוכנות ואפליקציות לשתף מידע ופונקציונליות אחת עם השנייה. לדוגמה, אם הצבנו אפליקציית מזג אוויר שצריכה להציג נתוני מזג אוויר, אפשר להשתמש ב-API שמסופק על ידי שירות מטאורולוגי על מנת לקבל נתונים עדכניים על מקום מסוים. יש גם סטארט-אפים שלמים שכל המוצר שלהם מונגש אך ורק דרך API. לדוגמה, סטארט-אפ שעוזר למפתחים לכתוב קוד בצורה נכונה ומאובטחת יותר. המפתחים מחברים את התוכנה שבעזרתה הם כותבים קוד, הכתבן, לאותו שירות של הסטארט-אפ בעזרת API, ובכך מקבלים חיווי והכוונה כיצד לשפר את הקוד שלהם.